טוב, מה שאני עושה כרגע, אני פותח את את המנגנון, מפרק אותו. כי יש פה תקלה. קצת קשה לי גם לצלם וגם להראות. שנייה, אני אפתח את החלק, את המכסה הזה, ואז אפשר לראות איפה התקלה, כי אני רואה את התקלה. אז הנה, המשך צילום. הנה, אפשר לראות את החלק הזה, פה, הוא עקום. ברגע שהוא עקום, הלשונית של הצילינדר, שזה בעצם מדמה את הלשונית, החלק הזה. הוא אמור להתאפס פה. ואין לו מספיק מקום להתאפס. מה שקרה, הוא כולו יתקם. עכשיו מה שאני אנסה לעשות, אני פשוט אישר את החלק הזה, יביא אותו למצב כמו שהוא באמת אמור להיות, שהוא יצליח למשוך את כל המנגנון קדימה אחורה. ברגע שהמנגנון הזה יתחיל לעבוד כמו שצריך, אז אנחנו נוכל לתפעל את הדלת. יבוא המשך סרטון ואז נראה מה אפשר לעשות עם זה.